מה תנסה בכל זאת? תנסה להתדבר. קשה. בנימין נתניהו. תנסה להחיד אותו טיפה. בוא נדבר על פוליטיקה. האם הסיפור עם בנט ולפיד סגור? כמה הוא טוב וכמה הוא רוצה. לך מפה, אל תדבר איתי. אל תתקרב, אני לא מפריע לאף אחד, אתה מפריע לי. אני לא יכול לדבר ככה, הוא באוזן. אתה מפריע לי, זה מקום ציבורי. בוא, אתה רוצה להתחלף איתו במקום? זה לא יעזור, הוא יבוא לצד השני. נו, תענה בינתיים, שומעים אותך טוב. מה קורה עם חיים, מה אם קורה עם בנט ולפיד? זה כלום לא השתנה, ביבי שוב מסית. אבל תלמדו, תלמדו שנייה כמה השמאל הוא נאור. כמה אין להם שום דרך ארץ. כמה הם נותנים לעצמם הכל. אם אנחנו היינו מעיזים לעשות את זה, כבר היו עוצרים אותו, ברור. מזמן היו עוצרים אותו. יאללה בי בי לך, יאללה בי בי לך, תצלם גם בצל. יאללה, יאללה בי בי לך, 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 שמחה משנה. בוא נצלצל למשטרה. מה? מסית. מפלק את המדינה, אנחנו התקווה, בסוף נביא את האור, את המחאה, אי אפשר כבר לא לגעת בי, לא לגעת בי, לא לגעת בי. יאללה ביבי לך, יאללה ביבי לך, יאללה ביבי לך. שלום משטרה, מדבר שמעון ריקלין, אני פה מנסה להעביר שידור. אני בהבימה, אני מנסה להעביר שידור, אתם יכולים להגיע לכאן? האיש שלא יודע מה זה... אני אומר, אני כאן בהבימה, אני מנסה להעביר שידור, ואני לא יכול. האם אתה יכול להגיע לכאן? משטרה? בגלל בנימין נתניהו וחבורת הסמרטוטים... אני אומר, מפריעים לי, אני מנסה להעביר שידור בהבימה, האם אתם יכולים לשלוח ניידת לפה? נהרגו רק השבוע... אני עושה שידור בהבימה ומנסים להפריע לי, בכיכר. בגלל הסמרטוטים האלה. הם האשמים. אתה מגיע הבית, תודה. הם האשמים בזה. הבימה ותמיד בכניסה להיכל התרבות, כן. בא לנו פה הסמרטוט ריקלין. אתם שולחים ניידת? תודה רבה. אבל הנה המשטרה מגיעה כרגע, ואני מאמין שעכשיו נוכל לשדר בעזרת השם. או, אני מקווה מאוד שהם... למה השתתפת? למה השתתפת? בוא אחי, בוא! בוא אחי לנו, בוא! משה, תצלם עכשיו. בוא עליך, בוא שוטר, בוא! יש פה מישהו שפעם הוא שם בכל מיני דברים לא יפים. משה, תצלם את... משה! הוא שם בפנים, בוא, בוא! לא, לא, משה, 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 צלם את זה. אני לא מחבק כלום, אתה דבר איתי, אני אומר... אוקיי, אנחנו ממשיכים את השידור בינתיים, ישי. כן, הוא צלם. מדינה, מדינה חוקית. מה קרה פתאום? מפריע לכם? פתאום החוק מפריע, אה? לא, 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 לא. אם יש חשד, לא, אתה, יש חשד, אם יש חשד, אני עשיתי עבירה? לא, הוא גם דחף אותנו, הוא בא מאחורי ודחף אותי. לא, אני חוק אני מוכרח. דוחף. רק אם יש לך חשד סביר שעשיתי, לא. אם יש לך חשד סביר שעשיתי משהו לא בסדר, אני אזדהה ממך. לא, לא. הכל מצולם. הכל מצולם. ברור. הכל מצולם. חבר'ה, אנחנו באוויר ואתם רואים כאן, אתם רואים כאן, מדינת חוק, תסתכלו. משטרת ישראל מגיעה, מנסה לתת לנו להמשיך לשדר שידור ציבורי הגיוני ונכון, עם אישורים. והמשטרה פוחדת, המשטרה פוחדת. משטרה פוחדת ולא מונעת ממנו עדיין הפרעה של השידור. תראה מה זה שלטון של קבוצות קטנות שיכולות לעשות מה שהוא רוצה. זה פשוט דבר מדהים. זה נראה לכם הגיוני אבל, רגע, בלי עדות, זה נראה לכם אבל הגיוני, זה נראה לכם הגיוני שבמרחב הציבורי בתל אביב אי אפשר לשדר שידור ציבורי? בושה וחרפה, בושה וחרפה. למה לא זורקים אותו למים, את השרמוט הזה? כי אנחנו בלי אלימות. אני שואל, איפה המשטרה? אנחנו אנשים לא אלימים. איפה המשטרה? אני לא מבין. אנחנו אנשים לא אלימים. הספרדי התורן של האשכנזים פה, שוב של האליטה האשכנזית. זה, אתה רואה? אני לא רוצה להיכנס להגדרות, אבל אני אומר, הם תמיד מגיעים, אני לא מבין, תגיד, מאיפה השנאה הזאת? מאיפה השנאה? הוא מקבל כסף, הוא מקבל כסף. ברור, אין לו עבודה, אין לו כלום. באים השמאלנים, אומרים לו, תהיה. ריקלין, הוא אומר שהוא מקבל כסף. מי מקבל כסף? סעדי בן צור, הוא מקבל כסף? כן, הם אומרים שהוא מקבל כסף. אל תיגע, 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 אל תיגע,
הנה המשטרה עכשיו, המשטרה מתערבת. בבקשה. הוא תקף אותו, למה אתה עוצר אותו? הוא תקף אותו. הוא הגן עלינו. הוא תקף. הוא תקף. למה אתה עוצר אותו? מה הולך פה? המשטרה מגנה על הסוסה, פשוט לא יאמן מה שהיה פה עכשיו. אנחנו מבקשים להראות לכם, כרגע עיתונאי בישראל הולך בליווי משטרתי הביתה, כי קיים חשש לשלומו. עכשיו, אני יודע שההתעמלות, הגימנזיסטיקה של רוב עיתונאי ישראל שעובדים בלקדם את ממשלת השנאה, את גוש השנאה והשיסוי, זה להגיד כמה ריקלין, הוא מדבר לא יפה, כן מדבר יפה, אבל אני לא שמעתי אחד מהם מדבר על הדבר הזה. עיתונאי הולך עם הבטחה לביתו מרחבת הבימה בתל אביב. זהו, זה, בזה... ולא בפעם הראשונה. ולא בפעם הראשונה.